פרשת השבוע, פרשת בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. בדרך כלל, כשאתה מדבר על מנורה, אתה מדבר על משהו חשוב. בכל בית בישראל, המנורה זה ההורים. מה שאומר המדרש, אשא עיני אל ההרים, אל תקרא ההרים, אלא ההורים. האבות הקדושים. אנחנו נדבר על היום על הורים רגילים. כל דיבור שיש לבן או לבת בבית הוא לקוח מאבא ומאמא. זה הסלנג של אבא ואמא. זה לא של הילד בכלל. ולכן אומרים שותא דינוקא עוד אבוה עוד אמה. השיחה של הילד או מאבא שלו או מאמא שלו. מה באה התורה ללמד אותנו? כוח של ההורים על הבאת הילדים לעולם וגידולם וחינוכם שהוא חזק. ההורים הם הרים והבנים הם גבעות. אז הגבעה הולכת לפני ההרים. יש גבעה ואחר יש הרים. אבל יש עוד דבר, שההורים יכולים להדליק הרבה נרות. כך ההורים יכולים להביא הרבה הרבה ילדים. הבנים הם השלהבות שיוצאים מההורים. ולכן המחנך הדגול בכל בית בישראל הוא לא הפסיכולוג, לא המחנך ולא המנהל. המנהל האמיתי, המחנך האמיתי, זה אבא ואמא. כשאבא ואמא מחנכים את עצמם בדרכי נועם אחד עם השני, הילדים גודלים ללא רטלין, ללא כעס, ללא שום דבר שהוא לא נורמלי. הדבר הכי, דבר חשוב, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הילדים צריכים לראות מול פני המנורה. איך ההורים מתנהגים, ככה הילדים מתחנכים. השם יזכה אתכם ואותנו, שנזכה לחנך את בנינו ונכדינו באור פני מלך חיים. שבת שלום ואור.